ערב טוב. השאירו לי כאן בקשה לדבר על נושאים של השלטת משמעת בגיל הרך, בני 3 ומעלה. אני בדרך כלל מציע להתחיל קודם, אבל אם אני אספיק אני אדבר גם על זה. כעיקרון לא אכפת לי לדבר, אם יש לי מה להגיד, על כל נושא שהציבור יבקש, אלא שאני לא יודע אם זה בקשת יחיד או בקשת רבים. צריך למצוא איזושהי דרך, אולי עם הרב כהן, לברר מה רוב הציבור רוצה. הנושא שלנו הערב, סליחה, הוא בעצם המשך לנושא שעבר, וגם כולל בתוכו את אותם מקורות שדיברנו עליהם עוד בהרצאות הראשונות. הנושא הוא כבוד החניך והמחנך. כבוד החניך והמחנך. אני, שלא כדרכי, אתחיל בחלק קצת תורני, בגלל שיש לנו בעיה רצינית עם הנושא הזה של כבוד החניך. ודאי שזה חמור, לפחות נשמע שאני מקדים את כבוד החניך לכבוד המחנך. אני לא מקדים את זה בגלל שזה יותר חשוב, אלא בגלל שאנחנו מדברים על עצמנו כמחנכים, ולכן אנחנו צריכים להתחיל, וב' אני תוך כדי הרצאה אנסה להסביר שאי אפשר להגיע לחנך את החניכים לכבוד המחנכים, ההורים, המורים, אם אין יחס של כבוד החניך. אבל בכל אופן, כיוון שהנושא הזה זה אחד הנושאים שהסתבכו אצלנו מאוד, בגלל הבעיה של ההתמודדות עם מדעי הרוח המודרניים, עם הפילוסופיה והפסיכולוגיה והחינוך אולי הכללי, אולי שהגיע אלינו מארצות חוץ, ולהרבה נדמה, כיוון שהסגנון הזה של הדמוקרטיה בחינוך, שאנחנו ודאי שוללים אותו מכל וכל, לא רק מבחינה רעיונית, אלא גם מבחינה מעשית הוא לא שווה כלום. כיוון שהם דיברו הרבה על כבוד התלמיד, אז לאט לאט נוצרה אצלנו בציבור מין תפיסה כאילו זה באמת נושא שלהם, ואצלנו אין מושג כזה. ולעניות דעתי זה נזק יותר חמור מאשר דברים אחרים שדיברתי עליהם כאן. זאת אומרת, זה שהזנחנו את אחד הנושאים החשובים בגלל שהם טיפלו בו יותר מדי ובצורה מסולפת. הנושא הזה של יחס של כבוד לתלמיד, לחניך, משנה מפורשת במסכת אבות, יהי כבוד תלמידך חביב עליך כשלך. המקור, כפי שמביא הגאון מווילנה במקום, משה ליהושע במלחמת עמלק, פעם ראשונה שיהושע קיבל מינוי, תפקיד ממשה רבינו, אמר לו משה, בחר לנו אנשים וצא לכם בעמלק, וחז"ל אומרים, בחר לנו אנשים, השווה עצמו לתלמידו. זאת אומרת, משה רבינו השווה את יהושע אליו, ומכאן לומדים את ההלכה שאדם חייב להשתדל לכבד את תלמידו כמו את עצמו. אז זה קודם כל המקור לנושא הזה. ומה שנעשה עכשיו זה לראות מהו כבוד התלמיד לפי השקפה התורנית האמיתית. להבדיל אותה מילה, אותו ביטוי כשמשתמשים בו הם בעצם לא מדברים על כבוד, הם מדברים על אי כבוד הדדי. לא על כבוד. כל העולם המודרני רמס ברגל גאווה את כל המושג של כבוד בכלל, וכשמדברים על כבוד התלמיד מתכוונים רק שאתה תהיה קצת יותר מושפל ממנו. ההורים בחברה המודרנית הם כמעט מיעוט, יש להם אולי זכויות של מיעוט נרדף, והחניכים קיבלו את השליטה. אני שוב מתנצל בגלל הבעייתיות של הנושא, גם בגלל המורכבות שלו, גם בגלל שאנחנו משתמשים במילה כבוד והם משתמשים במילה כבוד ואנחנו נמצאים בשתי עולמות נפרדים. אני צריך קצת להסביר בחינה השקפתית, רעיונית, יהודית, מה זה כבוד בעצם. סיפור מאוד מפורסם, שחסיד אחד ניגש לרבי שלו ושאל אותו, יש לי קושיה על המשנה באבות. המשנה באבות אומרת שכל הרודף אחר הכבוד, הכבוד בורח ממנו, וכל הבורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו. 30 שנה אני בורח מהכבוד, והוא לא רודף אחריי. הבטיחו לי וזה לא עובד. אמר לו הרבי, יכול להיות שכשאתה בורח מהכבוד, אתה כל הזמן מסתכל אחורה לראות אם הוא רודף, והוא מפחד שאתה תתחיל לרדוף אחריו, אז הוא ברח לצד השני. אתה צריך לברוח בלי להסתכל אחורה.
מעבר להלצה הזו, יש כאן שימת אצבע על קושיה מאוד חריפה בהבנת המשנה. המשנה הזו היא משנה מאוד תמוהה במבט שטחי. כבוד זה דבר שלילי או דבר חיובי? מה המשנה בעצם רוצה להגיד? בפשטות, המשנה מלמדת אותנו שכבוד זה דבר שלילי ולא צריך לרצות אותו. איך אפשר להגיד דבר כזה? לפתות אותי כביכול, נגיד לשכנע אותי לברוח מדבר שלילי, באמצעות ההבטחה שאם תברח תקבל אותו. אם נניח הייתי מיישם את המשנה הזו לתאווה, תשמע, אם אתה תברח מהתאווה, אז יהיה לך אותה בסוף. אם תרדוף אחריה לא יהיה לך. איזה מין צורה הזו? אמר לי פעם תלמיד, כדרכם של תלמידים, שהיה לו נטייה מאוד בולטת לכבוד. הם קוראים לזה יוקרה, זה ככה פחות חריף הבעיה. לא רודף כבוד, הוא רודף יוקרה. אז שאלתי אותו, הערתי לו ככה בהקיצה, קצת בלגלוג. אז הוא אומר לי, ענה לי, אני כסיל כיוולתו, הוא קיים את המצווה. הוא אומר לי, הרב יבין, אני שמעתי הרבה שיחות, קראתי הרבה בספרי מוסר על כבוד, והחלטתי שכבוד זה דבר לא טוב. אמרתי, אני ארדוף אחריו, אז הוא יברח. הכי בטוח. גם הוא מייצג את אותה בעיה. בעצם יש כאן בעיה פרשנית מאוד מסובכת במשנה, בגלל שאנחנו לא יודעים מה זה כבוד. אם כבוד זה דבר שלילי, אז מה אתה ממליץ לי לברוח ממנו באמצעות זה שאני לא אשיג אותו? ואם זה חיובי, זה לא נראה מהמשנה. אם זה חיובי, אז תגיד לי שזה הדרך להשיג כבוד. אל תפתה אותי לברוח או לרדוף. מה התשובה? אני אגיד למי שרוצה להעמיק, אני אגיד שיש כאן שאלה עוד יותר עמוקה. המושג שלנו, אני לפחות תוכיח, אני לא מעז להגיד את השאלה עצמה, למרות שהיא כתובה במדרש, אבל לא יודע בציבור, אם אני מותר לי להגיד את השאלה לפני שאני אומר את התשובה, אז אני רק ארמוז על בעיה שיש כאן. בצורה שאנחנו תופסים את כבוד שלילי, קשה לנו להבין מה הפירוש של הפסוק, כל הנברא בשמי ולכבודי ברטיב יצרתיו אף עשיתיו. למעשה כל הבריאה היא כבוד שמיים. למעשה אפשר להגדיר את כל עבודת היהודי, עובד השם עלי אדמות, להרבות כבוד שמיים בעולם. מה פירוש הביטוי הזה כבוד שמיים? מה פירוש הביטוי הזה שאנחנו רוצים להרבות כבוד שמיים? מה זה בעצם? המושגים שלנו של כבוד, ברור שאסור לחשוב ככה כלפי מושג של כבוד שמיים. אז מה זה באמת? וזו אותה מילה. זו אותה מילה בדיוק, כבוד. התשובה היא שפירוש המילה כבוד, או המושג כבוד בעברית הוא התנהגות חיצונית שבאה לגלות על תכנים פנימיים רוחניים. זה ההגדרה של כבוד. ובהגדרה עצמה תמון האבסורד שגורם את הערפול בהבנת המשנה. בהגדרה הזו עצמה בעצם, או במשנה שהזכרתי, נמצאים היסודות להבין את זה. כלומר, נניח שאני קם בפני תלמיד חכם. אני עושה טקס בעולם החיצוני, בעולם המוחשי, אבל אני אינני קם בפני הבשר ודם שבו. אני אינני קם בפני ההישגים החיצוניים שבו. אני קם בפני מה שהוא מסמל. בעצם אני עושה טקס בעולם החיצוני כדי להחדיר לחושים שיש בעולם תכנים רוחניים, שהתכנים האמיתיים הם סמויים מעין, ואני רוצה להפוך את זה למוחשי בעולם שלנו. זה בעצם ביטוי הכבוד. כשאנחנו אומרים שחובתו של אדם בעולם להרבות כבוד שמיים, פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא כל מסתתר בשפריר חביון, הוא נעלם, הוא כדי לאפשר בחירה מסתיר את הנוכחות שלו, את העובדה שהוא מחדש בכל יום תמיד מעשה וראשית, על ידי מערכת שלמה של השתלשלויות, של מעולם דרך הספירות וכדומה, ואנחנו במצוות מראים בעולם המוחשי החיצוני שהאמת היא שהקדוש ברוך הוא מאחורי כל הדברים. זה פירושו להרבות כבוד שמיים, לגלות כבוד שמיים. כל הנברא בשמי ולכבודי ברטיב יצרתיו ואף עשיתיו, אומר הקדוש ברוך הוא שכל הבריאה מיועדת, זה תפקידה, והיא בנויה כך שהיא תוכל לגלות, לחשוף את האמת הרוחנית שהיא בעצם סוד ההוויה והחיים והקיום של העולם. זה גם מסביר היטב את המשנה. אם הייתי רוצה לתרץ את הקושייה שלי בצורה שטחית, זה כתוב, אבל התירוץ שיגיד, אבל אני אסביר אותו קודם ברמה שטחית. אפשר לומר שישנם שני סוגי כבוד. יש כבוד שלילי, יש כבוד חיובי. מי שרודף אחר הכבוד השלילי, אז הכבוד האמיתי בורח ממנו. מי שרודף
מי שבורח מהכבוד השלילי, הכבוד האמיתי רודף אחריו. זאת אומרת, יש כבוד אמיתי שהוא חיובי, יש כבוד אמיתי שהוא שלילי. זה שטחי. א', זה לא מסתדר לנו, יש בזה אמת, אני אלך על אותו קו, רק אסביר את זה קצת יותר עמוק. לא מסתדר לנו מבחינה פרשנית, המשנה מדברת על אותו כבוד. כל הבורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו. כל הרודף אחר הכבוד, הכבוד, אותו כבוד. ב', אם יש כבוד חיובי ושלילי, למה להשתמש במושג מטעה? התשובה היא כפי שאמרתי. אם כבוד הוא טקס חיצוני, בעולם החיצוני, בעולם החושים, שבא להביע אמיתות רוחניות, פנימיות. כאן טמון האבסורד. אם אני רודף אחר הכבוד, בעצם ככה, השאיפה של אדם לכבוד היא שאיפה חיובית. זה שכל אדם רודף כבוד ביסודו, זה נובע מהשאיפה להידבק בקדוש ברוך הוא. הרגשה שאני שווה, שיש משמעות למעשים שלי, שהתפילה שלי חשובה, שהברכה שלי, שהמעשים שלי חשובים, הקיום שלי יש לו משמעות, זה בעצם אחד המניעים הנפשיים היסודיים ביותר לאדם בחיים. וזה חיובי. ואוי ואבוי למי שאיבד את השאיפה הזו. אבל, כיוון שכפי שאמרנו, אנחנו עוסקים בעולם רוחני שאין לו כלי מדידה חיצוניים, אם אני רודף אחר כבוד, אומרת לי המשנה, מה המניע שלך לרדוף אחר כבוד? אתה רוצה להרגיש שאתה חשוב, שאתה שווה, שאתה מוצלח, שהקדוש ברוך הוא רוצה ממך, אינני יודע איך לנסח את זה. מה שייך לרדוף אחר הכבוד? תשתפר, תהיה יותר מוצלח, תהיה טוב, יהיה לך את הכבוד. כשאתה רודף אחר הכבוד, פירושו של דבר שההרגשה הפנימית שלך היא של חוסר כבוד, אתה קצת בז לעצמך, אתה קצת לא מעריך את עצמך, ועל כן אתה מבקש שאחרים יביעו באמצעות הטקסים, הקימה והבעות הכבוד, יביעו את זה שיש לך תוכן פנימי, ואז אם כולם אומרים, אתה תרצה להאמין בהם. זאת אומרת, אם אתה רודף אחר הכבוד, אותו כבוד שבעצם אתה רודף אחר, זאת אומרת, הרגשת השלמות הפנימית, היא תברח ממך. כי ככל שאתה מחפש יותר אישור חיצוני, אתה פחות מתמקד בתכנים האמיתיים, אתה יותר מתעסק בהצגות, יותר מנסה לעשות רושם, יותר מנסה למצוא חן, מאבד את עצמך. זה הפירוש הפשוט. ואמר, כפי שאמרתי, הבעיה היא מהדילמה הזו, מהסתירה הזו שבמושג כבוד. הרודף אחר הכבוד והבורח אחר הכבוד, שניהם יש להם אותו. הרודף אחר הכבוד זה המניע שלו. המניע הוא חיובי, להרגיש שאני חשוב, אני טוב, יש משמעות לקיום שלי, יש תכנים לחיים שלי. אני לא צל עובר בעולם הזה. זה בעצם הרדיפה אחר הכבוד. אבל כשאתה לא עושה את זה על ידי מינוי המצברים הרוחניים, איך אתה עושה את זה? אתה מחפש שהחברה תאשר את זה. אתה מאבד את האמת הפנימית ונהפך לחיצוני. בגלל שהכבוד הוא טקס חיצוני שבא להביע ערכים פנימיים. אם אתה רודף אחר החיצוניות, אתה נשאר ברמה הזו. למה לאדם לברוח מהכבוד? הרי זו השאיפה הטובה ביותר. אדם בורח מהכבוד רק מסיבה אחת. בגלל שהוא פוחד שכשאחרים ייתנו לו כבוד, הוא פוחד שכשאחרים ייתנו לו כבוד, כתוצאה מזה הוא גם יתאפס לרמה החיצונית של הדברים, ויאבד את התכנים הפנימיים שלו. ממילא הכבוד האמיתי, שהוא השאיפה החיובית שלו, רודף אחריו. אותו כבוד, השאלה היא, כיוון שהוא מערכת חיצונית שבאה לגלות על תכנים פנימיים, אותו כבוד, אם אתה רודף אחריו, אתה נתפס לחלק החיצוני שבו, ומשתמש בו בדיוק ההפך ממטרתו. אם אתה בורח ממנו, אתה באמת מתמקד בכבוד עצמו. ההסבר הזה מאוד מאוד חשוב. למעשה כל המשניות באבות שקשורות לכבוד בלתי מובנות בלי זה. יש לנו, אני אעשה את זה בקצרה, זה חשוב להרצאה, אבל כיוון שהתחלתי בחלק העיוני, אני רוצה לסיים אותו, ואני מתנצל בפני מי שמרגישה אולי מאוכזבת. למשל המשנה אומרת שכל המכבד את הבריות, גופו מכובד על הבריות. כל המכבד את התורה, גם הוא מכובד. אנחנו מבינים את זה בדרך כלל להפך. כל המכבד את הבריות, בעינינו מי שמכבד את הבריות, הוא מביע כבוד ביחס לאחרים, הוא משפיל עצמו, הוא מבטל עצמו ביחס אליהם, הוא לא מכובד. המשנה אומרת איזה הוא מכובד המכבד את הבריות. התשובה היא פשוטה. אדם שמכבד את הבריות פירושו של דבר שהוא מתייחס לסביבה כצלם אלוקים. הוא מתייחס לאנשים לא לפי המראה החיצוני, לא לפי ההישגים החיצוניים, לא לפי ההצלחות החיצוניות, הקריירה, אלא מכבד את הבריות, בגלל שהם נבראו על ידי הקדוש ברוך הוא. מי שמכבד את הבריות מוכרח להיות מכובד. א',
בגלל שיש משלב התנהגות, ואני תכף אדגים את זה, כשאנחנו מתייחסים לאנשים בתור יצירי הקדוש ברוך הוא, אנחנו גורמים להם להתייחס אלינו כך. ובית גם ההרגשה הפנימית שלי, אם אני מתייחס לכל בן אדם, מתוך ידיעה שאני לא יודע להעריך את הבן אדם, מתוך ידיעה שאני עומד עכשיו כאן ומרצה, חיצונית נראה כאילו, חיצונית נראה כאילו, יש לי איזושהי מעלה על הציבור, וכולנו יודעים את האמת שרק השם חוקר לב ובוחן כליות, ואי אפשר לדעת מה אדם שווה בעולם, אדם נמדד לפי הכלים, לפי הנתונים, ויכול להיות, ואפילו סביר להניח שאני בין הפחותים כאן. כשאדם מתייחס לזה כך, הוא מעריך עצמו לפי אמת המידה הרוחנית שלו, לא לפי אמת המידה החיצונית. עוד הערה, שמעתי בשם הבריסקרוב, והיא חשובה שוב להקשר שלנו. אחת הטעויות המאוד נפוצות בנושא הכבוד זה, שנדמה לנו שכבוד זה מין הלכות שבין אדם לחברו. השני מסכן, רודף כבוד, תן לו. למעשה, עיקר הלכות כבוד זה בין אדם לעצמו ולא בין אדם לחברו. עיקר הלכות כבוד זה בין אדם לעצמו ולא בין אדם לחברו. הגמרא למשל אומרת שאותם אנשים שקמים, כמה טיפשים אותם אנשים שקמים בפני תלמיד חכם ואינם קמים בפני שקמים בפני ספר תורה ולא קמים בפני תלמיד חכם. טיפשות. מי שקם בפני ספר תורה ולא מבין שהוא צריך לקום בפני תלמיד חכם הוא בעצם טיפש. בתפיסה השטחית שלנו הגמרא הזו לא מובנת לחלוטין. אי אפשר להשוות בכלל קימה בפני ספר תורה לקימה בפני תלמיד חכם. קודם כל בהרגשה ספר תורה זה תמיד יותר קדוש, יותר טהור, בן אדם יש לו חסרונות. למה באמת? באמת הנטייה טבעית אומרת שצריך לקום יותר בפני ספר תורה. כשאני קם בפני ספר תורה, אני מעניק לספר תורה משהו. אני נותן לו כבוד. מה אני עושה כשאני קם בפני ספר תורה? אני מזכיר לעצמי שזה ספר תורה, על כל המשתמע. אני בעצם עוסק בעצמי. איך אתה יכול להשוות את זה לקימה בפני תלמיד חכם, שאנחנו תופסים את זה כאילו אני מעניק לו כבוד, מגיע לו כי הוא למד. זה שני מישורים נפרדים. והתשובה היא כמובן שזו הטעות שלנו. גם כשיהודי קם בפני תלמיד חכם, נכנס רב והציבור קם, הוא איננו מעניק לתלמיד חכם הזה שום דבר. להפך, מבחינת נקודת מבטו של אותו תלמיד חכם, היה עדיף לו שלא יקומו. יכול להיות שמזיקים לו, יפתו אותו, הוא עלול להתאפס למערכת החיצונית. אני קם בפני תלמיד חכם רק בשביל להזכיר לי שהתלמיד חכם הזה מסמל את השאיפות שלי, הוא בעצם הדגם שלה ואני רוצה להגיע, ואני מחנך עצמי באמצעות זה. בעולם החיצוני אני קם. ואני מדבר רק על מה שתלמיד חכם מסמל. כי גם אני לא יודע מה הרמה הרוחנית האמיתית שלו, זה בשמיים ימדדו. לפי הנתונים, לפי הכלים, לפי מה הכוחות שלו היו, מה הניסיונות שהוא עמד בהם. אבל הוא מסמל היום את השאיפה שלי ואני קם בשבילי. אם אני נכנס לכיתה, בישיבה, לשיעור, ובחורים קמים, הם בעצם מזיקים לי. כי עם הזמן אני עלול להשתכנע, כולם אומרים שאני איש חשוב כי הם קמים, אז טוב, הציבור אומר, במדינה דמוקרטית כנראה הם שהם צודקים. אני עלול להאמין בזה ולהשתכנע עמוקות. בעצם הם מזיקים לי. חובתי, כל פעם שהם קמים להזכיר שהם לא קמים בפניי, לא בפני הבשר ודם הזה, לא בפני ההופעה החיצונית שלי, הם קמים בפני מה שאני מסמל ביחס אליהם. אני יודע בבירור, אני מאמין באופן עקרוני, אני יודע בבירור שיש תלמידים שעולים עליי מכל הבחינות. עולים עליי מכל הבחינות, באמת עולים עליי. ביחס לחברה שבה הם גדלו, למשפחה, לבית, לסביבה, הם שווים הרבה יותר ממני. הרבה יותר ממני. אבל זה לא אומר שאני אשאל אותם עכשיו שיפסקו לי הלכות, או שילמדו אותי איך לעיין בדף גמרא, או שילמדו אותי פרק בהלכות מידות. הם קמים בפני מה שאני מסמל, ואני חייב להזכיר לעצמי בכל פעם, שאין זה אומר שאני עולה עליהם. אני במקרה מתעסק עם נוער כזה שקל לי לראות שאני לא עולה עליהם, אבל בכל אופן צריך לדעת שכל פעם שקמים לפני תלמיד חכם, לא דיברתי עליי בתור תלמיד חכם, אבל הבאתי דוגמה, כי אצלי גם קמים גם לפניי, וכל פעם שקמים לפני תלמיד חכם יש תמיד את הבעיה הזאת. תלמיד חכם חייב להזכיר לעצמו שלא קמים בפניו אלא בפני מה שהוא מסמל. אין לאף אחד הבטחה, אין אף אדם שיכול להשוות שני אנשים בעולם. אין, רק השם בוחן לב וחוקר כליות. נגיע מכאן לחלק שלנו, לחלק של כבוד התלמיד. כבוד התלמיד או כבוד החניך או כבוד הילד. כן, כבוד הילד בבית שלנו. משמעותו מבחינת התפיסה התורנית. ביטויים מפורשים
גלויים, בוטים בעולם החיצוני, שבאים לבטא הערכה אמיתית לפנימיות של החניך. לא לתכנים החיצוניים שלו, לא להישגים הלימודיים, לא כמה הוא מסדר יפה את החדר, אלא לאישיות הרוחנית שלו. זה פירוש הביטוי בעברית, אולי לא בבן יהודית, אבל בעברית, למושג הזה כבוד התלמיד. זו חובה יסודית. כמעט אין חינוך ערכי אמיתי אם אנחנו לא מסוגלים לבצע את החובה הזו. תכף אדבר קצת יותר בפרוטרוט, אבל כעיקרון אני רוצה קודם להצהיר. חובתנו להפגין בעולם החיצוני הערכה, התייחסות של הערכה לתלמיד. כמובן שהסגנון של כבוד החניך או כבוד התלמיד או כבוד הילד שונה מהסגנון של כבוד הרב. אני לא מצפה שמישהי תחשוב שאני מבקש או מזכיר שעכשיו כל פעם שילד נכנס הביתה היא צריכה לקום ממקום עד שהוא ישב. הסגנון, הצורה החיצונית שונה, היא משתנה בהתאם למיקום של כל אחד, לתפקידים של כל אחד, אבל התוכן הוא אותו תוכן. אמרתי שנושא ההרצאה שלנו זה כבוד החניך והמחנך. אחת הבעיות החמורות ביותר היא שקשה לנו מאוד מאוד לחנך ילדים על כבוד הורים, על כבוד המורים. מאוד קשה. כבר הזכרתי תפיסת הילד האגוצנטרית, עד גיל 7-8, הילד משוכנע בעומק לבבו, שכשאני מבקש ממנו לכבד אותי, אני דורש כבוד עצמי במובן הזה שאני מחפש את הטקס החיצוני של הכבוד. רבי זקשר זצ"ל הציע פעם שבנושא של כיבוד הורים, האמא תמיד תחנך לשמור על כבוד האבא, והאב על כבוד האם, כדי שלא ייראה כאילו מישהו דורש כבוד עצמו. זה פתרון חלקי, פתרון חשוב, אבל חלקי מאוד. יש לנו בעיה עם הנושא הזה. איך מחנכים ילדים לכבד אותנו, בלי שנתפס בעיניהם כפשוט רודפי נוחיות שלנו? המשנה, שוב המשנה באבות אומרת, כפי שהזכרתי, איזהו מכובד המכבד את הבריות. אם אנחנו רגילים להתייחס באמת לתכנים הפנימיים של החניך, אנחנו מביאים אותו להתייחסות של כבוד. פשוט כך. לא, אני לא אומר את זה רק בגלל שזה כתוב במשנה, למרות שזה צריך להספיק, אבל אני גם אסביר את זה. אנחנו מתייחסים לתכנים, אני רוצה להסביר מה אני מתכוון, מתייחסים לערך של הילד או של החניך. יש מדרש לא מוסמך כל כך, הגיע אלינו בשנים האחרונות, וחלק ממנו זה ציטוט ממדרשים שלא היו ידועים בינינו, וחלק זה כנראה אגדות עם שהשתרבבו. אז אני אומר בהסתייגות, אבל התוכן של הסיפור, לא יודע אם הסיפור נכון, אבל התוכן של הסיפור שיגידו הוא חשוב לנושא שלנו והוא אמיתי. במדרש מסופר על הלך זקן כבן 70 שהגיע לאוהלו של אברהם אבינו, ואברהם כדרכו קיבל אותו, קיים לגביו מצוות רחצת אורחים, האכיל אותו והשקע אותו, ולאחר מכן ביקש ממנו לחסות ראשו ולהודות למי שהכל שלו. ואותו זקן סירב. אני לא מתכופף בפני אף אחד, לא מוכן לחסות את הראש. ואברהם ניסה לשכנע אותו, שום דבר לא עזר, הוא מסרב. אחר כך כשאברהם ליווה אותו, אז כנראה הוא לא ליווה אותו כמו שהוא ליווה את האחרים, ככה מסופר באותו מקור, ואז הקדוש ברוך הוא התגלה על אברהם בלילה ושאל אותו מדוע שינית מהנוהג שלך? אז אמר לו אברהם, קשה לי לסבול אדם בגיל 70, רגל אחת כבר בקבר, שלא מסוגל להתכופף, לא מסוגל להיכנע. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני סובל אותו כבר 70 שנה, אתה לא יכול לסבול אותו 5 דקות? מה התוכן של זה? אם אנחנו באמת מאמינים שהקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום, תמיד מעשה וראשית, פשוט. צריכים לפעמים לעמוד מול הילדים שלנו, הם לא כל כך שלנו כמו שנדמה לנו, אבל אלה שהופקדו בידינו, ולחשוב, קצת להשקיע מחשבה, מה המשמעות של הדבר הזה שיש ילד חי, ברוך השם, אצלי בבית. קצת לעצום את העיניים, לתאר את העולם הזה. יש לנו כאן מיליארדים של שנות אור בחלל, אי אפשר לתפוס מה זה. כל היקום הזה, כל הגלקסיה, זה לא מדבר על כדור הארץ, זה בקושי חלקיקון של גרגיר אבק בחלל. ובתוך החלקיקון הזה יש עוד חלקיק של חלקיקון שנקרא לזה כדור הארץ,
ועוד פירורון, אין לי מילים לתאר את האפסיות בעצם של ההוויה שלנו. בתוך זה יש את העיר הזו ואת הבית הזה ואת הילד הזה שלי, והקדוש ברוך הוא שהוא מקיף הכל, מתייחס אליו ישירות, מחיה אותו בכל נשימה. כך צריך להסתכל עליו לרגע. יש לנו הרבה ביקורת, הרבה טרוניות, הרבה תלונות, אבל הקדוש ברוך הוא מחיה אותו, מחדש בכל יום תמיד מעשה וראשית. כל נשימה ונשימה. כמה המחשבה הזו מפעם לפעם תעצור אותנו קצת, לפעמים מהזלזול, מהבוז, מהדריסה, מהביקורת. אם הקדוש ברוך הוא שווה לו לחיות אותו, מי אנחנו? מי אנחנו? שנעביר ביקורת על זה. והביקורות שלנו הם לפעמים ביקורת על זכות הקיום אפילו. לא במפורש, אבל בנסתר. יתרה מזו, אם גם על עצמנו היינו ככה חושבים, אם היינו מתייחסים כך לעצמנו, כמי שעם כל החסרונות והכישלונות שלי, רחמנא ליצלן, כל מה שיש לי לתקן, אבל עדיין הקדוש ברוך הוא מחיה אותי בכל רגע, וחפץ בהצלחתי. גם כלפי עצמנו היינו מתייחסים אחרת. ואז היינו חוזרים למשוואה הזו של מי שיש לו כבוד עצמי, יש לו כבוד לאחרים, או מי שמכבד אחרים יש לו כבוד עצמי. יתרה מזו, אדם שמתרגל להתנהג בסגנון מכובד אל אחרים, זוכה גם לכבוד עצמי. לא רק בגלל התכנים הסגוליים שדיברתי עליהם, גם ברמה הנמוכה שלנו, של חוקי הטבע או חוקי הנפש, אנחנו יכולים להבין את התופעה הזו. יש מושג שנקרא משלב דיבור, משלב התנהגות. כל אחד מאיתנו באופן אוטומטי, כשהוא נגיד מישהי מורה, מדברת בכיתה, יש לה רמת דיבור מסוימת. אני עכשיו מרצה, יש לי רמת דיבור מסוימת. אני מדבר עם החניכים שלי, יש לי רמה אחרת. אני מדבר עם הילדים, רמה אחרת. אני הולך בשוק לדבר, יש לי רמה אחרת. אני כותב משהו, שוב רמה אחרת. אני לא יושב ומחליט איך לדבר. אני מופעל באופן אוטומטי על ידי הסביבה. גם מי שיש לה חוש ספרותי מאוד משוכלל, אם היא נמצאת בשוק, בזמן הקניות, ומישהי שואלת אותה איך אני יכולה להגיע לרחוב ההוא וההוא, אז היא לא תגידי לה, שימי פעמייך צפונה, ומשם פני דרום. היא לא תדבר כאן, נכון? היא תגיד לה, איפה החנות שמה? את רואה בצד? אז תעזבי בצד, תעזבי אותו ותלכי, ישר תמצאי. אם היא תעמוד בכיתה, היא לא תדבר כך. היא לא תדבר כך. עם הילדים שלה גם תדבר אחרת. יש לנו משלב דיבור, יש לנו גם משלב התנהגות. כשאנחנו נמצאים מול אנשים נכבדים, אנחנו באופן אוטומטי מתנהגים בצורה יותר מכובדת. אני לא מדבר על ניסיון להחניף, לעשות רושם. אנחנו פשוט מעלים את החלק היותר טוב שבנו. כשאנחנו נמצאים מול אנשים שמדברים בשלווה, בשקט, מקשיבים, מעריכים, אנחנו לאט לאט מופעלים כך. זכיתי בימי נעוריי, לא יודע בזכות מה, בזכות אבותיי, להתגלגל בעקבותיהם של שניים מגדולי הדור זצ"ל. הרב אברמסקי זצ"ל ורבלו לופיאן זצ"ל. זכיתי לקחת את אברמסקי כמה פעמים לשיעור גמרא, ואת הרבלו לופיאן להתפלל בישיבת כל תורה. ואצל שניהם כבר בתור ילד, הייתי לפני גיל בר מצווה, הרגשתי כבר כילד שאנשים בסביבתם מתנהגים אחרת. לא הבנתי אז למה, אבל זה היה מאוד בולט. היה אצלנו איש אחד בשכונה שהיה נדון אותו לכף זכות עם טמפרמנט מאוד סוער, ואנשים מאוד דאגו לשמור מרחק ממנו, וכשהוא היה הולך לידם הוא היה שייה רכה ותמימה, ממש כך. אני זוכר שכבר אז הבחנתי בשינוי הזה. והתופעה הזו קורית בכל בית. בכל בית. לא רק בכל בית, בהשוואה בין הבתים, בכל יום היא משתנית. כל אחד תנסה, כשהיא באה הביתה מדברת בשלווה, אני יודע שזה קשה, ואני גם לא אכרת בית, זה לא חוכמה שאני דורש מכם, אני רק מציג את הרעיון. בשלווה, בנעימות, מקשיבה, מסתכלת לילד בעיניים כשהוא מדבר, פתאום מתברר שהאווירה בבית משתנה לחלוטין. אני אדבר עוד מעט גם על ההקשבה שהיא ערך עליון כמעט בתחומים האלה, אבל קודם רוצה לספר סיפור קטן, הרצאה כבדה מדי, צריך קצת להרגיע את לפני הרבה מאוד שנים, בהוראת רבותיי זצ"ל ויבדלו לחיים ארוכים, לימדתי שיעור יהדות בבית ספר חילוני, תיכון מקיף באשדוד. אני
אדבר על שתי מאורעות שהיו שם, אבל אתחיל מהמאורע השני מבחינת סדר הזמנים. באחד השיעורים הראשונים שלי, תלמיד אחד דרך בשוגג על רגלו של תלמיד אחר, והנדרך קם ממקומו במרץ, ועשה הדגמה מאוד מוחשית של הלקסיקון המפותח שלו. הוא הסביר לדורך מה המצב הפסיכולוגי שלו, מי היו הוריו והורי הוריו כל הדורות, מה היה העבר, מה יהיה העתיד, כן, על זה הדרך. אני לא הייתי רגיל לסגנון כזה, ורציתי לבלום אותו, אבל גם בגלל כל המערכת, וברור שהיו כאן הרבה בעיות, לא פעלתי באופן ספונטני. תוך כדי כך שהוא נותן את ההרצאה שלו בהתנדבות, נעמדתי מולו, ושילבתי ידיים, ונעצתי בו עיניים, והקשבתי. הקשבתי למה שהוא אומר. ופתאום שטף הדיבור שלו התחיל להירגע, והוא התחיל להיעצר. חוק ראשון. אנחנו בדרך כלל לא מקשיבים, כבר דיברנו על זה. לא מקשיבים, בין אדם לבין אדם קיר, לא מקשיבים. כל אחד יש לו, זה אומר את הדברים שלו, מחכה שהשני, אני מחכה שהוא ישתוק כדי שיהיה להגיד את הדברים שלי, הדברים ידועים, לא צריך. ברגע שאנחנו מקשיבים למישהו, דבר ראשון הוא גם מתחיל להקשיב לעצמו. פשוט כך. ברגע שהסתכלתי בבניים והקשבתי, הוא פתאום התחיל לשמוע מה שהוא אומר, והתחיל להיעצר. כשהתחיל הקצב לרדת, הוא אמר איזה מה, אמרתי לו, סליחה, לא הבנתי את הביטוי הזה, מה אמרת? לא חשוב, זה, לא, אני רוצה להבין, מה פירוש המילה הזו? לא, זה מילה לא יפה. הוא אומר, לא אני שאלתי, רק מבקש ללמוד, אז אני אומר לו, מה פירוש זה מילה לא יפה? אני לא יודע מה זה דבר, תמים, דוס כזה הגיע, נפל עליהם, מה הוא יודע? הם האמינו לי שאני לא מתמצא, וזה גם באמת ברמה שלהם לא התמצאתי. אז הוא אומר, איזה מילה שיותר טוב לא להגיד אותה. הרצאת מוסר, משגיח בהתנדבות. חזרתי למקומי ואמרתי, תראו, אנחנו מבקשים לבנות כאן אווירה מכובדת. כשמישהו משתמש במילים שהוא עצמו אמר שראוי לא להגיד אותם, הוא מזלזל בעצמו. אנחנו עוסקים כאן בשיעור יהדות. היהדות איננה מרשה לאדם לזלזל בעצמו. אז אני מבקש נעזוב את הביטויים האלה החוצה. פשוט, נפסיק לדבר כך. הדיבור הזה פוגע במדבר, פוגע בכולנו. נעזוב את זה. ועובדה היא שבאופן יחסי, 3 חודשים כמעט התנהל החוג המשונה הזה, כמעט 4 חודשים, שפת הדיבור בכיתה שבה אני נוכחתי, היו שם, זה היה קיבוץ של רק בנים כמובן, אבל זה נדמה לי 3 כיתות י"א, 2 כיתות י"ב, אני כבר לא זוכר בדיוק אבל הייתה כמות, הייתה שונה לחלוטין. מנהל בית הספר בעצמו שאל אותי, מה בעצם עשית? הוא אומר, איך לימדת אותם שפה חדשה? הם מדברים, הוא אומר, משהו, היו לי אלו הערות והסתייגויות גם מהמצב האידיאלי בעיניו, אבל הכל יחסי, הוא השתמש בביטוי חריף כדי להסביר את הבעיה. הוא אומר, תראה, יש לנו מורה לאנגלית הכי טובה בארץ. אני מבקש מהמורות לאנגלית לא להיפגע, זה הוא אמר, אני לא נתתי גושפנקה. הכי טובה בארץ, 4 שנים אם למדת אותם שפה זרה, וכל מה שהם לומדים זה איך להעתיק במבחנים, אחרת לא ידעו להעתיק את התשובות. אצלך הוא אומר, רק נכנסת שבועיים, הוא אומר, אני מסתובב מאחורי החלונות. אני לא מבין מה קורה. לא מבין איך הם מדברים. איך עשית את זה? לא עשיתי שום דבר. ברגע שהתחלתי להתייחס כך, כמו שאני אומר, הם בעצמם העלו עצמם את המקסימום. זה משלב התנהגות. מולי לא היה להם נעים לדבר. לא נזפתי, לא גערתי, לא צעקתי, לא הענשתי, גם לא יכולתי לעשות את זה, וגם היה חסר לי רק להתחיל איתם. הם היו הרבה יותר ממני. לא. סליחה, אבל הם עצמם הגיעו למסקנה שלא נוח להם במצב הזה. הכלל הוא, כשאני נפגע מדיבור לא יפה של ילד, של תלמיד, של חניך, א', חשוב מאוד שלא להפגין חוסר פגיעות אישי, לא נפגעתי אישית. מי שבאמת נפגע אישית, יש לה בעיה, עדיף שלא תטפל עכשיו בבעיה החינוכית הזו. כל כך אני חריף. כשהילד מדבר לא יפה, הוא צריך לראות, בעיקר כשזה בעיה שלי. אם הוא ידבר אל רעייתי כך, אז אני אתערב, כמו יצא של רבי זקשר זצ"ל. ואם הוא ידבר אליי, אני אבקש שהיא תתערב, אם היא תהיה מוכנה להתנדב. אבל כשהוא מדבר אליי ואני צריך לטפל, אני מפגין שאני לא נפגע אישית, ואני מדבר לא מכובד. אני לא שומע. לא מכיר סגנון דיבור כזה. אבל הנקודה איננה רק לכבד
את ההתנהגות הערכית שלו, שעל זה דיברנו בפעם שעברה, להתייחס למעשים שלו, להתייחס לברכה שלו, לא בתור משחק. לזכור שהקדוש ברוך הוא מתייחס לברכה שלו. אז מי אני אשזלזל בה? להזכיר לנו כמה אמיתות מאוד מפורסמות ומאוד ידועות. זה בעצם זו הטענה שלי שהשיחה שלנו היום היא המשך של השיעור הקודם, שההתנהגות הזאת פתאום ממחישה בחיי היום-יום, בדוגמה האישית שלנו, שבאמת התכנים הרוחניים הם חשובים. אם אני מתייחס לחניך לפי הערכים הפנימיים שלו, לפי אותו יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, לפי היותו עבוד השם, לפי היותו אחד שהקדוש ברוך הוא מחדש את חייו, את נשמתו בכל רגע ורגע, אם זה מה שאני עושה, אני פשוט מלמד אותו יותר מכל שיעור אחר, ממחיש ומדגים ומרגיל אותו לחיות בעולם רוחני. כן. מה את עושה אני יכול לתאר, השאלה אם את צריך לעשות את מתכוונת. קשה לי מאוד, אני יכול לענות לשאלות פרטיות, אבל צריך לברר גיל, מה בדיוק המילה לא יפה, מה נורמת הדיבור וכדומה. באופן כללי. אני מסתכלת בעיניים ואני אומר לו, כך לא מדברים. אני לא אמרתי שאני לא מגיב. אם זה יהיה התפרצות חמורה, יש גם מקרים של עונש. אני מדבר על האווירה הקבועה. אם זו חריגה, עונש דיברנו, זה פעולה נדירה להתנהגויות חמורות וחריגות, צריך להעניש גם. אבל גם כשאני מעניש, אני אומר לו, לא מתאים לך לדבר כך. היצר תגבר לך, אני רוצה שתחזור להיות אתה. אז בינתיים אני יודע מה תעשה את אני דיבור. לא יודע מה. אין לי עכשיו פנקס האנשים שלי, לא הבאתי איתי. קשה מאוד לתת ממש שלא ספציפית. ודאי צריך להתייחס, אמרתי לא להתייחס, לא להראות שאני נפגע אישית. אני לא נפגע. מצער אותי שאתה מדבר כך, לא מתאים לך, לא מכובד. לא בעיה שלי אישית. זה מה שאני מתכוון. לא, ככה אתה אומר, אני מה? עליי! זה הרבה יותר נפוץ. זה אסור להגיד. השאר תעשו כרגיל. להצטה. אני רוצה לספר עוד סיפור, גם פרסמתי אותו בציבור, אם סיפרתי אותו כאן, אני חושב שלא, אני מבקש לעצור אותי, אבל הסיפור הזה מאוד חשוב. היחס לבריות כבריות. סיפרתי מעשה שהייתי נוכח לו שוב, יחד בשנות ילדותי, בקשר לרב אברמסקי זצ"ל. סיפרתי פעם את הסיפור על הילדה, כאן? לא, זה לספר. הרב אברמסקי עבר ניתוח והושתל בגופו קוצב לב בשנותיו, כשהיה כבר מבוגר, למעלה מגיל 80, אינני זוכר בין כמה הוא היה אז, 80, 85, ומדי ערב הוא היה חייב לצאת לטייל ברחוב שליד ביתו, רחוב ברויר. וכשהוא מטייל, זו הייתה בשבילנו הילדים חגיגה. היינו הרבה פעמים מפסיקים את המשחקים המאוד חשובים שלנו והולכים בעקבותיו. זה היה מחזה מאוד משעשע. הרבה מאוד מהמבוגרים הרגישו מאוד לא נעים לעמוד מול הרב אברמסקי זצ"ל, אז כשהוא היה הולך נניח לכיוון צפון, פתאום היו מתחמקים לסמטאות הצדדיות והרחוב היה נהיה ריק. כשהוא הופך לכיוון השני, פתאום הצד הזה ריק. ואנחנו יודעים, הנה אבא שלך ברח, הנה אמא שלך, מאוד נהנינו מזה. וסתם המחזה עצמו היה מאוד, כי הרבה פעמים ראשי ישיבות ודיינים ממש מחשובי הדור היו מנצלים את הזמן הזה לשוחח איתו, לשאול בבעיות, דברים שעומדים ברומו של עולם. ואנחנו ילדים הרגשנו מאוד מאוד חביבים אצלו. הרב אברמסקי זצ"ל הנהיג את עולם התורה בתקיפות, אבל לגבי הילדים תמיד היה חיוך. הרגשנו ממש חברים שלו. ואז היינו מסתרחים בעקבותיהם. יום אחד אנחנו הולכים ברחוב, אנחנו, כן? כך אנחנו הרגשנו, אנחנו הולכים והוא הולך איתנו, וגם כמה רבנים מפריעים שם. ופתאום במרכז הרחוב באה ילדה, בערך בת 5, בוכה. טוב, נו, זה מעשים שבכל יום, מי לא ראה ילדים? אנחנו יודעים, כן? ומתייחס. הולכים, עד שמגיע הרב אברמסקי אליה, והרב הישש הזה עוצר, ומתכופף אל הילדה עם 85 שנותיו, כשזה מאוד קשה היה לו. מדבר בעברית, לאט, בעברה ספרדית, כדי שהילדה תבין אותו, גם זה היה קשה לו. הוא שואל אותה, ילדה, למה את בוכה? קושייה של גדול הדור. למה ילדה בוכה? בוכה, שתבכה מה? פתח את הריאות אפילו אומרים, נכון? אז הילדה אומרת, כי מרים אמרה שהסמלה שלי לא יפה. הרב מתכופף עוד פעם, והוא אומר לה, איך קוראים לך ילדה? אז היא אומרת, קוראים לי שושנה. אז אומר שושנה, תגידי למרים שהרב אמר שהשם שלך יפה והסמלה שלך יפה.
והילדה התרוממה והעירה והולכת לדרכה, והם ממשיכים לדבר חוזרים לעניינים שברומו של עולם. הייתי ילד, את כל המשמעות של הסיפור הזה לא קלטתי, אבל שמשהו יוצא דופן קרה, כי אני הרגשתי גם מההתייחסות של הסביבה, ורצתי הביתה וסיפרתי לאבא שלי, ואחרי זמן נודע לי שהיה שם איזה דו-שיח בין המבוגרים, ומישהו שאל את הרב אברמסקי זצ"ל, עד כדי כך? זה ביטול תורה, הרב אברמסקי העיד על עצמו, כבר חפץ חיים העיד עליו, שהוא אוכל ולומד, שותה ולומד, יושן ולומד, מדבר עם אנשים ולומד. לא חבל להפסיק ילדה בוכה, שמלה לא יפה. אמר לו הרב אברמסקי זצ"ל, אנחנו חייבים לדבק בדרכיו של הקדוש ברוך הוא. על הקדוש ברוך הוא נאמר, ומחה השם דמעה מעל כל פנים. כל פנים, לרבות פנים של ילדה בת 4. ואם תדייק, אולי הדמעה שלה זכה יותר משלי ומשלך. זה היה יחס של גדולי עולם לילד. לילד. אנחנו הרבה פעמים, כשרוצים לחנך את הילדים להיות גדולים וצדיקים, בספרות החרדית שלנו, משתמשים תמיד בסופרלטיבים. בעצם אפשר לקחת את רוב הספרים שלנו על גדולי עולם, לשנות רק את השם ואת תאריך הלידה, והספר מתאים לכולם. כי הוא נולד צדיק, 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 ואחרי זה הוא היה עוד יותר צדיק, צדיק, והוא נפטר, צדיק, צדיק, צדיק. זה בערך פחות או יותר סדר החיים. ואחרי זה אני שואל את הבן שלי, למה אתה לא צדיק, צדיק? או למה תראה, תלמד מגדולי עולם. מה אני יכול לעשות? אני בגיל 3 בעוונותיי, בגיל 2, לא כיסיתי את הראש כשינקתי. מה אני יכול לעשות? ולא ברחתי בגיל 1.5 שנה. אז כבר אין לי סיכוי להיות גדול. את העובדות האמיתיות, את העובדות הקטנות של היום-יום, שהם בעצם גם בכוחנו, והם מאפשרים לנו להיות גדולים ברמה שלנו, את זה משום המשמיטים. ולעניות דעתי זה המרכז. היחס לילדים, מהם למדנו. מהם למדנו. שמעתי מיהודי שהתפלל בעניין של החזון איש, שהחזון איש לא היה מסוגל להתפלל כשילד היה בוכה. הוא עוד לא למד את השיטה המודרנית, שזה טוב שילדים יבכו, זה מפתח את הריאות ואת החוש המוזיקלי, ואיננו יודע בדיוק את כל אני לא אומר שלפעמים אין מה לעשות, אבל ילד בוכה זה בעיה. זה בעיה. ועוד משהו בתחום הזה שהוא חשוב מאוד מבחינה חינוכית. בעוונותיי רבים הקדוש ברוך הוא העמיד אותי בחיי בניסיונות מאוד מיוחדים. עברו עליי הרפתקאות שונות ומשונות שקשה להאמין בגיל שלי שאפשר כל כך הרבה לעבור. ומילא גם עמדתי בניסיונות קשים. אחד הדברים שתמיד הפתיע אותי, שהיה סוג ניסיונות שאנשים שהיו יחד איתי באותו מצב, שאין לי ספק גם היום שהם ברמה רוחנית, בעוונותיי רבים, שעולה עליי בהרבה, הרבה ניסיונות הם נפלו בהם, ואצלי בכלל לא נפסתי לרמה של ניסיון. ברור לי שלא קבל שכר על זה, זה לא היה משהו בי, אבל תמיד הפתיע אותי מה הייתה הנקודה. ואחרי שחקרתי בדבר מצאתי שיש מכנה משותף לדברים האלה. הדבר היה יחס לתפילה שלי, לברכה שלי, לתפילה שלי. אף פעם בחיים שלי לא חשבתי, למרות כל החסרונות שאני יודע שיש בי, אף פעם לא חשבתי שזה לא חשוב, אף פעם לא זלזלתי בזה. היה עומד כל כולו, מרוכז בברכה שלי. לא תפסתי באותם שנים מי זה האדם, אבל ידעתי שזה המקסימום שיכולתי לתפוס. זה נתן לי המחשה טובה מכל, כמה ברכה חשובה. לא יכולתי לזלזל בזה. הבעיה שלנו הרבה פעמים בחינוך זה לא שהחניכים מזלזים בתורה, ביראת שמיים, במצוות. הם מזלזים בהתנהגות שלהם. אני כן מברך, לא מברך, כן מתפללת, לא מתפללת, מה זה חשוב. עוד דוגמה, החשיבות שגדולי עולם העניקו לנו. אני לקחתי כמה פעמים את רבי לופיאן זצ"ל להתפלל מהבית שלו עד שיבת כל תורה, מרחק שלא יודע כמה זה קילומטר, הוא גר אז אצל חתנו, וזה היה קשה מאוד, הדרך הייתה לוקחת כמעט חצי שעה יותר, היה מאמץ עילאי בשבילו, הוא הקפיד להתפלל כמה שיכול במקום תורה, ואני ילד, אין לי סבלנות, הייתי רוצה לזרז את העסק, אבל לא הולך. אז בדרך הייתי כדרכם של ילדים, כותף עלים ונוגס אותם בעצבנות. וכנראה שהוא הבחין בזה. ויום אחד הוא אומר לי, עכשיו, הוא הבחין בזה וזה לא מצא חן בעיניו, אז מה היה צריך לעשות? זקן המשגיחים, מצדיקי הדור, מה אתה עושה? תפסיק לזה, מה עושה? גמרנו, נכון? זו השיטה החינוכית הידועה. אני רוצה לספר לכם כמה מאמצים הוא היה צריך להשקיע בשביל להעיר לי ילד לפני גיל בר מצווה. כשחזרנו הביתה אחרי התפילה, הוא שאל אותי קודם כל אם אני אוהב ממתקים. אמרתי לו שכן. טוב, המושגים שלה בממתקים היה קוביות סוכר, מישהו זוכר, מה אני יכול לעשות? אבל זה מה שהוא יכל לתת לי. אחרי זה הוא התחיל לספר לי כמה אני חשוב.
שימו לב, מדובר במשגיח. הוא לא חשב שאני אהיה בעל גאווה. זה קרה, אבל לא באשמתו. הוא התחיל להסביר לי כמה אני חשוב, ממש ככה. הוא התחיל לדבר על שכר המצוות שלי, שכר הפסיעות שלי. 10 דקות אחרי זה אני מוכרח להגיד שהשתכנעתי. השתכנעתי עמוקות. ממש התחלתי להרגיש טוב, להתרווח. ובסוף הוא שאל אותי אם אני רוצה להיות עוד יותר חשוב. האמת היא שלא כל כך היה דחוף לי אחרי שהשתכנעתי, אבל זה בסדר, מה אני יכול להפסיד? ואז הוא אומר לי שיש אנשים, הוא לא אמר אני חס בשלום, יש כאלה אנשים שלפעמים כשאין להם סבלנות, ככה הוא אומר לי, אז לפעמים כותבים עלים ושמים בפה. אני גם שמעתי שיש כאלה אנשים, לא הכנסנו לפרטים אישיים, זה הייתה בערך, אני מדבר ממש ככה סגנון הדיבור שלו. אז הוא אומר לי, ואם זה אנשים חשובים, שרוצים להיות עוד יותר חשובים, כדאי שלא יעשו את זה. למה? אז הוא הסביר לי ככה. קודם כל, יכול להיות שבעלי הגינות מקפידים. טוב, אני כבר הרגשתי את עצמי בר ויכוח, אז אמרתי לו שמבחינה הלכתית, אם האילנות יוצאים מחוץ לגדר, יכול להיות שאין להם זכות. אז אמר לי, אני לא, אמרתי, לא נרתע, הוא לא אמר לי צוציק, למדת דף גמרא, עם מי אתה מתווכח? ככה אנחנו מצפים. הוא שמע את הטענות המחוכמות והעמוקות שלי עד תומן, ואחרי זה הוא אמר לי, לא אמר לי גם אם היית מקשיב היית רואה שלא אמרתי בעיה הלכתית של גזל, רק הסביר לי שזה נכון, יפה מאוד מה שאני אומר, וזה טוב למרות שזה לא פשוט מבחינה הלכתית, אבל יש צד כזה, כמו שאני אומר, אלא שדיבר על זה שהם מקפידים. גם אם אדם מקפיד, לא בצדק, למה סתם לגרום לאנשים כעס? אין לך שום רווח מזה. חוץ מזה הסביר לי שיכול להיות תולעים שאנחנו לא רואים אותם וכדומה. אז הוא הציע לי שאם אני רוצה להיות מאוד חשוב, אז עוד יותר חשוב ממה שאני, אז כדי שאם גם אני מכיר את זה, שאני לא כדאי מאוד, וקיבלתי, אני מוכרח להגיד שהסכמתי. זה היה, אני מדבר שוב, לקח ליהודי הזה שכל החיים שלו, עבודת השם שאי אפשר לתאר, לקח לו, אני משער היום, הייתי ילד, לא הסתכלתי אז על השעון, לא חלמתי שאני פעם מדרדר להרצאות, שאני צריך לספר את הסיפור בפרטים, ולא עקבתי. אבל אני משער שלקח לו 20 דקות כל הסיפור הזה. עד שסוף סוף הגיע להגיד לי מה שאנחנו אומרים לכל ילד שמעז ברחוב לעשות איזה ציוץ ב5 שניות, לקח לו 20 דקות. זה, עולם החינוך הזה נעלם מעינינו. וזה בהטליה. זה יחס של כבוד לבריות, לאדם באשר הוא אדם. באמת הרב אברמסקי, ולא הרב אברמסקי זצ"ל, ולא רבי לוליפיאן זצ"ל, חשבו שיצא ממני משהו. היו להם יותר מוצלחים בסביבתם. סתם, אם הקדוש ברוך הוא מחיה אותי, אז אני חשוב. זה היה השיקול היחידי והעיקרי שבלט. אני אביא עוד דוגמה. זה היה כבוד גדול לקחת את הגמרא של הרב אברמסקי זצ"ל בשבת לשיעור. כבוד גדול זה היה. היה עירוב בבית וגן די טוב, אבל הרב אברמסקי זצ"ל עצמו רצה להחמיר, רק לא רצה שיוציאו לעז על העירוב, אז הייתה לו פשרה שילד לפני גיל בר מצווה לקח לו את הגמרא. ככה אני נדמה לי שזה היה הסבר למה, אבל ככה היו המעשים. בדרך כלל, הנכד שלו לוקח, קרה שאני לקחתי את הגמרא, ומתור הכרת הטוב, הוא דאג תמיד, כשאני מגיע פעם אחרת עם סבא שלי זצ"ל שהיה מרבה לבקר אצלו, אבא שלי, לתת לי משהו. קוסטי או משהו. שוב, כמה בעיה המושגים שלהם בסוכר וכמה ואיך עושים, זה בעיות טכניות צדדיות. אבל הם הצדרות לעשות הכרת הטוב. רבי לוליפיאן היה אומר לי כל פעם דבר תורה בתור הכרת הטוב, ברוב טיפשותי וילדותי, אני לא זוכר הרבה מזה. לא מספיק שלקחתי אותו, הייתי צריך לשמוע ילד, אבל מבחינתם זה הייתה התייחסות. זה מה שאנחנו מדברים על כבוד החניך. והתנהגות כזו לא של הורה ולא של מחנך ולא של מורה, אין לי ספק לא אקבל שכר על זה, אני לא חושב שאני שווה יותר ממישהו בגלל זה, אני רק רוצה להדגים איך התנהגות כזו משנה את נקודת הבחירה של האדם. מי שעבר יחס כזה לא יוכל לעולם לזלזל בתפילות שלו, לזלזל בברכות שלו, לרמות את עצמו שלא חשוב מה שהוא עושה. רוב הזולות של הדור שלנו, הזולות, הריקנות, ממש האפסיות נובעת מזלזול, מחוסר כבוד עצמי. פשוט חוסר הערכה. אמר החפץ חיים פעם משפט מאוד חריף, מאוד מאוד מזעזע. תפקדתי בין השאר פעם כמנהל צעיר מאוד של מוסד לחינוך מיוחד בדרום הארץ, ובשבועות הראשונים לעבודתי נכשלתי, טעיתי טעות חינוכית די חמורה, וכתוצאה מהטעות הזאת תלמיד אחד במוסד ברח.
ישבתי אז במשרד ותפסתי את ראשי בין ידיי ושאלתי את עצמי אם אני מטורף, משוגע, למה לקחתי לעצמי את הג'וב הזה? התחלתי לדמיין לעצמי שהנער הזה כבר לא, שומר מצוות הוא לא יצא, זה היה פשוט, אצלנו זה היה תחנה האחרונה לפני עולם הפשע. יש כאלה שגם הגיעו משם, אבל היה לו הרבה סייעתא דשמיא, הצלחנו להוציא אותם משם אפילו לעולם התורה. מי שיצא משם הוא גמור, הוא והבנים שלו והנכדים שלו והעניינים שלו, כולם עליי. הייתי ממש נזכרתי, יש איזה משפט מאוד חריף שאמר החפץ חיים בעניין הזה. החפץ חיים התבטא פעם כך, הוא אמר, הנגר דורך על עצים. כשנגר הורס את העבודה שלו דורך על עצים, הזגג על זכוכיות, המחנך על נשמות. עוד לעצמי, ריבונו של עולם, מה לי ולצרה זו? כיוון שהגעתי לאן שהגעתי, מאותן סיבות שהגעתי בהוראת הרב אברמסקי זצ"ל, רציתי, כמו שאומרים, לחזור לו את המפתחות. פשוט לחזור לו את המפתחות. חזרתי ואמרתי, כבוד הרב, אני לא יודע איך נפלתי בפח הזה, אני לא ממשיך. סיפרתי לו מה קרה. שואל אותי הרב, אז מי אתה רוצה שיעסוק בחינוך? מי שלא מפחד? מי שלא אכפת לו? ילדות הייתה בי, והעזתי פניי, ואמרתי, כבוד הרב, אולי הרב בתור מנהיג ציבורי צריך לדאוג שיהיו מחנכים, אז הוא אומר כך. אבל אני בתור אדם פרטי, למה לי צרה הזו? הוא די כעס עליי, בכל אופן כעס הפנים, הוא לא ידע מה זה כעס הלב, והוא אמר לי שזה לא סגנון נכון. הקדוש ברוך הוא לא תומן לנו חס ושלום מלכודות, הוא לא מעמיד בפני אדם משימות שהוא לא יכול לעמוד בהן. אין דבר כזה, זה בעיה השקפתית חמורה לחשוב כך. אם אתה משתדל לפי יכולתך להיות בסדר, גם אם קרה כישלון, אתה לא אשם בכישלון. הקדוש ברוך הוא הראה לך את הכישלון כדי שתלמד לקח לפעם הבאה. אם אתה רוצה להבטיח לעצמך שאתה בסדר, שאתה לא פוגע מתוך נגיעות, שאתה לא דורך על נשמות, כך אמר לי הרב זצ"ל, תקפיד על כבוד התלמיד. לא ידעתי אז מה הוא מתכוון, אני לא בטוח שאני יודע היום, נדמה לי שאני תפסתי את הכיוון כמו שאני מציג אותו עכשיו. תקפיד על כבוד. אם אתה מתייחס לכל תלמיד ותלמיד כיציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא מחיה אותו בכל רגע, לא תיכשל בדריכה על נשמות. בבית זה קצת יותר, מבחינה מסוימת זה יותר קל, קצת יותר קשה, תלוי, לא רוצה להיכנס עכשיו לניתוח הטכני של הבית, אבל בבית זה ודאי יותר חיוני. קשה לעשות את זה כשהילדים ערים, אני יודע, הם מעצבנים, אבל כשהם ישנים. רוב רובם נראים כמו מלאכים. בעיקר כשהם, אמר פעם איזה מחנך דגול שכשהם ישנים הם לא תחת ההשפעה שלנו, ואז הם באמת נראים כמו מלאכים. אני לא יודע אם זה באמת הנימוק האמיתי, אבל בכל אופן, פשוט לעמוד ולהתבונן, לעצור את שטף החיים ולהתבונן. הקדוש ברוך הוא נתן לי לפיקדון נשמה שעצולה מתחת כיסא הכבוד, שהקדוש ברוך הוא בחר בו אישית. בחר בו אישית. התפיסה הזו גם לגבי עצמנו, של כבוד האדם, היא כל כך צריכה להיות שורשית, כל כך בסיסית בחיי היומיים הרוחניים שלנו, ולצערנו הרב היא כל כך פגועה. אנחנו אומרים כל יום בקריאת שמע, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוקים. מה הפשט להיות לכם לאלוקים? בהגדה של פסח אומרים בכל דור ודור חייב אדם לראות עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. מה הפשט? וורטים אומרים בהגדה כולם עד שנרדמים כפי ההלכה. אבל מה הפשט? בכל דור ודור חייב אדם לראות עצמו כאילו יצא ממצרים. מה שהראשונים אומרים. הפשט הוא שממצרים יצאו רק הנבחרים. ממצרים הרי יצאה מיעוט, 20%, ו50 עלו בני ישראל מארץ מצרים. כשאני מוציא מתוך קיבוץ מיעוט, ברור שכל אחד מהמיעוט נבחר באופן אישי. זה ברור ההיגיון הזה. נניח, אני רק אמשיל את זה. נניח שאני אומר לכיתה של תלמידים, יש 50 תלמידים, אני אומר ראובן, שמעון ולוי, לא יצאו לטיול, כל הכיתה יוצאת לטיול. כל אלה שיצאו לטיול, זה לא אומר שכל אחד מהם באמת ראוי לזה. זה אומר שהוא לא בדרגה כל כך חמורה שאני חייב להוציא אותו מהכלל. אבל אם זה עובד הפוך, כל הכיתה לא יוצאת לטיול, ואני אומר ראובן, שמעון, לוי ויהודה, הם יצאו לטיול, ברור שכל אחד מהם נבחר אישית, מכיוון שהרוב לא יוצא. אז אף אחד לא יצא לטיול סתם בגלל שהוא נמצא בכיתה, אלא מכן הוא נבחר אישית, להבדיל. אם הקדוש ברוך הוא הוציא 20% מבני ישראל מארץ מצרים, אז כל אחד נבחר אישית. ובכל דור ודור חייב אדם לראות עצמו כאילו יצא ממצרים. מכאן ואילך אין דבר כזה שאני יהודי, בגלל שבמקרה סבתא שלי הייתה יהודייה, וזה גם אני יהודי. כל נשמה שכלולה בעם היהודי, מציאת מצרים ואילך, נבחרה באופן אישי. באופן אישי. יש לי תפקיד משלי עלי אדמות.
הקדוש ברוך הוא כביכול, הוא יצר מצב שהוא כביכול זקוק לי. נכון שאני לא מכוון בתפילת מנחה, זו תפילה קשה, ואני לחוץ, ולחוץ אני לא אומר מי שלא חייבת מבחינה הלכתית, אבל בכל אופן, הכל נכון. ואי אפשר להשוות את הכוונות שלי לכוונות של רב חיים ויטל, או של הארי, או של משה רבינו. ואף על פי כן, מה שאני יכול לפעול בעולמות עליונים בתפילת מנחה שלי, גם משה רבינו לא יכול. בגלל שזה החלק שלי. בכתבי הקדמונים מובא משל למלך שבנה, הביא אומנים מכל העולם לבנות לו איזה ארמון משוכלל מאוד, והיו שם כמובן מהנדסים ומתכננים וזה, ויש שם איש פשוט שכל התפקיד שלו להביא, רק תפקיד קטן, להביא את המפתח לטקס החנוכת הבית. תפקיד מאוד שולי, מאוד פעוט, מאוד מאוד פעוט, ביחס לתפקידים של האחרים שבנו את כל ההיכל הרם והניסה הזו. אבל אם הוא לא יביא, אז כל העבודה של כולם לא שווה. וגם אם התפקיד שלה רק לטאטא את הרצפה, והיא תישאר מלוכלכת לטקס החנוכת הבית, נהרס הכל. ככה יהודי צריך להסתכל על עצמו. החלק שלי, ככל שאני רואה עצמי קטן וענב וכדומה, החלק שלי בעבודת השם הוא בלתי מעוות, לא יוכל לתקון. כך אנחנו צריכים להתייחס לעצמנו, בעיקר כי אנחנו עוסקים בענייני חינוך, להתייחס לחניכים. אם אנחנו באמת נבין שאכפת לקדוש ברוך הוא, ממלא כל העולמות, ריבון כל העולמים, אדון כל הנשמות, אכפת לו בברכה של הבן שלי בן 5, לא ייתכן שהילד שלי יגדל בבית מתוך זלזול בברכות. אני מציג תמונה אידיאלית. אני לא מתיימר ולא מעז להתיימר כאילו אני חי את זה, אבל אם זה הכיוון, אם אני לא יכול כל יום, אני עושה את זה פעם בשבוע, מזכיר את עצמי פעם בשבועיים, האווירה משתנית. עוד הערה. דיברנו פעם, ואני אעשה את זה בקצרה, דיברנו פעם על העובדה שהאדם מתייחס לעצמו, בעיקר הילד, לפי ציפיות הסביבה. יש חובה עלינו, באותו הקשר, לאסור על הילדים לדבר דיבורים של השפלה עצמית. כמו שאסור לנו לבקר את האדם. אסור לנו, זה לא רק עניין חינוכי, זה גם עניין הלכתי, זה לא נכון. אין לנו שום זכות לשלול אף אדם, אין לנו שום דרך להעריך אדם, גם לא את הבן שנדמה לנו שהוא שלנו, כמו להבדיל הרהיטים שלנו. אין לנו זכות לבקר אותם, יש לנו זכות לבקר את המעשים, לא את האדם. גם אסור לנו לתת להם לדבר על עצמם. אני כזאת טיפשה, כזאת עצלנית. אסור לך לדבר כך, את לא טיפשה ואת לא עצלנית. עשית מעשה שטות, נכשלת בעצלות, את לא טיפשה ולא עצלנית. חלק מזה זה חינוך של כבוד עצמי, של הערכה עצמית אמיתית, לא מה שקוראים גאווה, שהיא בדרך כלל חיפוי על חוסר הערכה. אנחנו יורד ממש לרמה הטכנית, לאסור דיבורים של השפלה עצמית, לאסור זלזול עצמי. היה לי פעם חניך שהגיע לאותו מוסד שבו עבדתי, בגלל שהוא על פי הוראה של קצין מבחן, בגלל שהוא נתפס בגניבה. נתפס בגניבה על רקע מאוד מאוד עצוב. הוא היה חי לבד עם אח ואימו בבית, באיזה כמעט בית, איזה בית מטלין-פול בשכונת מחנה יהודה בירושלים, והוא גנב אוכל, הוא גנב לחם, בגלל שלא היה להם בבית. סיפרתי את זה כבר? טוב, אני אגיד בקצרה. בכל אופן, מה שקרה לילד הזה זה שהוא שעות וימים מסתובב בשוק מחנה יהודה, פוחח, יחף, עם בגדים מתולעים, מחכה שאנשים יבקשו ממנו להוביל סלים ויתנו לו כמה אגורות. זה מה שהוא חיכה. כשאני שוחחתי איתו פעם וניסיתי לשטוף את המוח שהוא לא גנב, ההוכחה שלו שהוא כן, הוא פשוט האמין שיש לו מין נפש מעוותת שהוא גנב, אין מה לעשות נגד זה. למרות שמטבעו היה בחור מאוד ישר, זה ממש מפתיע. מודה מיד על האמת, בכלל לא משקר, והוא רואה את עצמו כגנב. למה? הוא אומר לי, הוא נכשל רק פעמיים. אבל איך הוא הגיע לכישלון? בשיחה איתי הוא אומר, תמיד ידעתי שאני גנב. לפני שהוא גנב פעם אחת בחיים שלו, אבל הוא כבר ידע שהוא גנב, יש לו כבר סטמפל. מאיפה ידעת? הוא אומר, ראיתי איך אנשים מסתכלים עליי, ראיתי איך הם מדברים. אנחנו גם תורמים לחינוך הציבורי. עכשיו זה מאוד מזעזע, אבל כשאנחנו הולכים ברחוב ורואים איזה פרחח, אתה מסתכל עליו כמו, מה באת לגנוב? מה אתה מחפש? אנחנו בעצם הופכים אותו לגנב באמת. אם ככה אנחנו מתייחסים לאחרים, גם בבית המצב הרבה יותר חמור, הרבה יותר משפיע. כשאנחנו מצפים ציפיות שליליות, אנחנו גם יוצרים את המצב שכך יקרה באמת.
כך יקרה באמת. אבל מעבר לזה, אנחנו הורסים את כל התוכן של הרוממות הרוחנית. הצורה היחידה שאנחנו מכירים, לפחות בדור שלנו, של בניית קומת האדם מבחינה רוחנית, אנשים שהוא בני תורה, עובדי השם, זו הרגשת רוממות רוחנית. לא הצליחו היום בשיטות נוברדוק, אפילו שרידי הדור האחרון, הסטייפר הזה צל שהיה משרידי נוברדוק, אמר שאסור בדור הזה להשתמש בשיטה הזו, אנשים חלשים בשביל לעמוד בזה. ממש אי ההצלה האחרון שלנו בדור הזה, לבנות בני תורה באיזושהי רמה, זו הרגשת רוממות רוחנית. ילד שלא יזכה לקבל את הערכה העצמית הזו, את הכבוד האמיתי, יהיה לו קשה מאוד, אולי כמעט בלתי אפשרי. יהיה קשה מאוד לקבל את זה בגיל יותר מאוחר. ואם לא יקבל את זה גם בגיל יותר מאוחר, יהיה לו קשה מאוד לבנות את עצמו באמת כבן תורה. אפשר להיות, אם בן תורה זה חליפה וכובע, זה לא עולה הרבה, ואם זה לא ללכת לעבודה לשבת בכולל, לא חשוב אם לומדים או לא לומדים, זה גם לא עולה הרבה. יש בזה שיקולים ושנוחות. בן תורה מבחינה מפלגתית, השקפתית, מה שקוראים, זאת אומרת, לצעוק את המילים הנכונות ולקרוא את העיתון הנכון ישר והפוך, זה די קל. להיות בן תורה אמיתי, יהיה קשה מאוד למי שאין לו כבוד עצמי. כל המכבד את התורה, גופו מכובד על הבריות. אדם שמחנך עצמו לחיות מתוך הערכה אמיתית לתכנים רוחניים, הוא עצמו נהפך אדם רוחני. כאן השיקול הוא לא רק טובת החניכים. הסגנון הזה מבטיח להעלות את כל הרמה הרוחנית של הבית. את כל הרמה הרוחנית של הבית, של החניכים ושלנו ביחד. פשוט להעלות ביחד. אני רוצה לסיים בסיפור הזה שאמרתי, ואני אגיד כמה מילים על השאלה שנשאלתי, למרות שהיא לא קשורה לנושא הזה. הסיפור הזה כבר יצא לי בבני ברק לפחות לספר אותו פעמיים, וכל פעם אני חייב על פי הוראה של רבי שליטה להגיד משום ויתם נקים השם ומישראל, שהסיפור שספר עכשיו התפרסם בציבור בצורה מאוד מאוד דומה, ואף על פי כן הסיפור שלי אותנטי. ולמה הוא התפרסם זה כבר אני פטור מלשער. ובכן, באותו מקום שעליו סיפרתי, ביום הראשון שלי הייתה לי בעיה. פתאום ייפול עליהם, על התלמידים הללו, מדבר על החוג ליהדות בבית ספר חילוני, ייפול עליהם איזה דוס אחד פנאטי, גם ככה הם חוגגים. ותגיע להם אחד כזה, אז מה נעשה שם קרבות מגע? החלטתי שאני נכנס לכיתה הזו כמו שנכנס לכל כיתה. מה שאתה עכשיו באמת לא הייתה הצגה, אחרי הייתי עושה את זה בכל מקום. נכנסתי לכיתה, שיעור ראשון אצלי כמעט בכל כיתה חדשה, היום אני כמעט לא נכנס לכיתות, אבל היה אולי 20-25 דקות. לפני שיספיקו 3 נקודות. ובכן, נכנסתי לכיתה ואמרתי, אני מבקש לנצל את השיעור של היום רק להיכרות. אני רוצה להכיר אתכם ושתכירו אותי. היה לי כמה דקות של דמימת חסד, כי פתאום נפלתי עליהם, הם לא ידעו, רצו גם כל להקשיב, אולי הם מדבר עברית, אולי הם מדבר יידיש, אני לא יודע בדיוק מה הם ציפו, אבל הם היו די עמומים. היה לי כמה דקות של דממה, וניצלתי אותם מהר, ופניתי לתלמיד שישב בזה, אמרתי לו, אמרתי ככה, אני רוצה שכל אחד יגיד לי את שמו הפרטי, וכדי שיכיר אתכם, אני מבקש שיגיד לי מעלה אחת שהוא יכול להגיד על עצמו. מסתכלים עליי, מסתכלים ימינה, שמאלה, מה הבן אדם הזה רוצה? אני כמעט חשבתי שהם לא יודעים מה פירוש המילה מעלה, למרות שהם עומדים להוציא תעודת בגרות. אמרתי, אני חוזר, אני מבקש, פניתי לך, אמרתי, תגיד לי את שמך, איך קוראים לך? זה הוא ידע, הוא אמר לי. אני חושב שקראו לו יואב, כך נדמה לי, כי היה לי קשר איתו אחר כך, לכן אותו אני זוכר. אמרתי לו, איזה מעלה אתה יכול להגיד לעצמך? איזה דבר טוב יש בך? לא, כלום. קודם כל, לפני שהתחלתי ללחוץ אותם שאני רוצה מעלות, כל הצברים, הגברברים האלה, הצעירים, הגזעיים, הנוקשים, כל הקליפה הזו התקלפה, ואתה בסך הכל ילדים תמימים ודי מסכנים ודי זקוקים לקצת תשומת לב. ממש תחת הידיים, כמו מטש, זה היה ממש, אפילו נוגע ללב לראות את זה. בכמה דקות, ראית פתאום, כשנכנסתי לכיתה ככה עם הפוזות והזוויות, ולעשן בכיתה הם עוד לא העיזו, אבל להחזיק את העט כבר בפוזה, היה משהו, וכל זה עם רגל על השולחן, לא התייחסתי לכל זה. פתאום, כל אחד מחפש מאין יבוא עזרי, מה הולך לקרות עכשיו?
כשאמר לי הראשון שאין לו שום מעלה, אמרתי שאני לא יכול להעביר שיעור יהדות בכיתה שבה נמצאים תלמידים שחושבים שאין להם מעלות. אין רשות לאדם, כך אמרתי. למרות שאז עוד לא היה, אז לא הייתה שטיפת מוח נגד חזרה בתשובה, היה מותר לי להגיד גם הוראות הלכתיות. אמרתי להם, אין רשות לאדם לזלזל בעצמו, עד כדי כך שלא ידע על עצמו שום מעלה. אין אדם שנברא בלי שום מעלה ייחודית, אין אדם כזה, והדרך היחידה של אדם למצות עצמו, השתמשתי במילים שלהם, לממש את הפוטנציאל שגלום בו, הדרך היחידה היא לדעת את המעלות. זה אחת החסרונות שלנו. אני תמיד מזכיר, הזכרתי את זה כאן פעם, וכמה שאזכיר זה לא מספיק. כולם זוכרים את מה שבצלאל סלנטר דיבר הרבה על מה שצריך, שאדם צריך להכיר את החסרונות שלו בשביל לתקן עצמו. בצלאל סלנטר עצמו אומר שהרבה יותר חשוב לדעת את המעלות. כולנו, במין מזוכיזם קולקטיבי כזה, אוהבים למצוא את החסרונות ולמצוא את עומק השחיתות ותהומות הזוועה שבכל אחד מאיתנו. לפי התורים שלנו נראה לא יודע מה, שאנחנו נזכה כולם לאריכות ימים עד שיכינו לנו גיהנום מיוחד ספציפי לפי החסרונות שלנו. ורבי ישראל סלנטר עצמו אמר, שאדם שלא מכיר את החסרונות שלו, הוא באמת משול לנגר שלא מכיר את העץ שאיתו הוא עובד. הוא יעשה הרבה כישלונות. הוא יחתוך במקום הלא נכון, ידביק במקום הלא טוב. אבל אדם שלא מכיר את המעלות שלו, משול לנגר שלא מכיר את כלי העבודה שלו, הרבה יותר חמור. אין לאדם רשות ביחס לעצמו לחטט בחסרונות ובכישלונות ובעבירות לפני שהוא יודע את המעלות. ככה רבי ישראל סלנטר. קל וחומר בן בנו של קל וחומר שאין לנו רשות לעשות את זה לחניכים. יכול אני להעיד לעצמי שמחיי לא קיבלתי אף פעם על תלמיד שום דבר שלילי ממורה של שנה שעברה. אמר, תיתנו לי לבד להשתעשע בגילוי הזוועות והשחיתויות. עזבו. ברגע שאני מצפה שזה גנב וזה שקרן, זה רמאי וזה צבוע, קשה מאוד שאחר כך אני אשתכנע שזה אחר כך, לא רוצה לשמוע. אני גם לא בטוח שמבחינה הלכתית מותר, זה בעיות מאוד קשות, אני לא רוצה להיכנס שם הלכות לשון הרע, אני לא מופיע בציבור, לא מעז להופיע כפוסק הלכות, ודאי לא בתחום זה. אבל אני רוצה רק להגיד שיש כאן בעיות קשות מאוד בהלכות לשון הרע, אם זה מותר. כל מה שאנחנו נוגעים היום, אספות מורים ואספות הורים, יש בזה בעיות הלכתיות קשות מאוד מאוד. אני רק מזכיר, אני לא פוסק, אני רק מזכיר שיש בעיות קשות. אבל מכל מקום, מבחינה חינוכית, פרקטית, זה פשוט לא כדאי. כדאי להיות תמים, לחשוב שכל העולם טוב, אנחנו גם נהיה יותר טובים אז. כשאנחנו רואים כל כך הרבה רע מסביב, זה גם מוריד אותנו. הייתי מבקש תמיד, ואני מציע לכל מי שכאן עוסקת בהוראה, גם בבית שלה, אם אפשר, לא לדעת כל כך הרבה על הרע, על החסרונות, כשאני מבקש מהורים, אני לפעמים עומד, חושב, אני ככה, אני יודע, כמו שמקובל להם בבני ברק, כי זה מערכת רמקולים, והתחיל לצרוח ברחובות בני ברק, עד שישלחו גם אותי לאשפוז. אני מקבל מאות מכתבים. אני עונה בערך בחודש לפי השערה שלי היום, על 200 מכתבים. אני מקבל עשרות תיאורים של הורים על ילדים. כשאני מבקש תיאור כללי, מעלות וחסרונות, אני מקבל תמיד 95% חסרונות, בקושי 5% מעלות. גם כשאני מקבל מעלות, אחרי שאני דורש, זה רק באופן כללי. ילד טוב, נחמד, הכל בסדר, חוץ מזה שהוא גנב, מושחת, צבוע, רמאי, חוץ מזה הכל בסדר, ברוך השם. אני מגזים כמובן בשביל להציג את האבסורד, אבל שכל אחד תבדוק את עצמה איך היא מתארת את הילדה שלה, את הבן שלה. ובכן נכנסתי לכיתה ואמרתי שאני מבקש מכל אחד מעלה של עצמו, וזה היה מאוד משעשע. הרוב לא היה להם מה להגיד, והם גיחכו והסמיקו. היו לי פה ושם כאלה שהיו צריכים כמה דפי פוליו לרשום כל מה שיש להם על עצמם, אבל זה היה די נדיר. עלוב, מביך, מצער היה שבחור בכיתה י' א' או י' ב', אינני יודע, אומר לי שהמעלה שלו זה שאבא שלו עשיר. אבא שלו עשיר. זה מה שהוא מצא. אמרתי שאני מצטער, לא הצלחתי להכיר אתכם, אנחנו נדחה את שיעור ההיכרות לפעם הבאה, שיעורי בית. שיעורי בית, לשיעור הבא, כל אחד חייב לבוא עם מעלה אחת ברורה על עצמו. מעלה על עצמו, לא שיספר לי שדודה שלו מתגנת את החביתות הכי טובות באשדוד, ולא שיספר לי שאבא שלו יודע לצבוע גלגלים. מעלה אמיתית, הסברתי להם מה זה מעלה ועל עצמו. ולשיעור הבא כך היה, הם הופיעו, והשיעור כבר התחיל כבר הם חזרו להיות ילדים לפני שהתחיל, ובמבוכה, אבל הצלחתי לשחות מהם. לא החמרתי כל כך, אני סתם לא טיפוס כל כך קפדן בשיעורי בית, אבל קיבלתי את המעלות. אחרי שגמרתי את זה, חילקתי להם מראש, הכנתי דפי פוליו,
בראש כל דף היה כתוב שם של תלמיד אחד. חילקתי להם את הדפים, ואמרתי שכל אחד יכתוב מעלה אחת על השם שכתוב בראש הדף. זאת אומרת שעל כל תלמיד, כל החברים שצטרכו לכתוב את המעלות שלו. וזה היה צריכים, אנחנו לא נוגעים להשתמש בווידאו, אחרת היה שווה להסריט את זה. את המחשבות וההיסוסים והצחקוקים והגיחוכים, זה, קודם כל הם הועברו לאטמוספירה אחרת, קודם כל. אחרי שקיבלתי את כל הדפים, לקח די הרבה זמן, קראתי לתלמידים, לכל תלמיד נתתי את הדף שלו. חשמל עבר בכיתה. וואי, אף פעם לא ידעתי. מי כתב עליי? מה, באמת כך חושבים? זה נדיר לראות, אבל היה אפשר, אני לא יודע, מי שכאן מורה תנסה פעם, יש לה קצת רוח ספורטיבית לעשות את זה. אפשר לראות מול העיניים איך התמונה שלהם על עצמם משתנית, הציפיות שלהם מעצמם, וגם ההתנהגות. 3-4 חודשים לימדתי בכיתה הזו, בכיתה המורכבת, כשמורה אחד שם לא העביר את המבחן מגן, אז כל הצמיגים שלו היו מנוכרים. אצל אחד היו, אני לא רוצה לספר באיזה חברה זה הייתה, יצאתי בריא ושלם, בלי שריטה, מיודד עם כולם. קודם כל זה רווח ראשון, זה שיקול די, אני חושב די משמעותי. החלק הזה שאספר, אמרתי כבר, הופיע בספרות הזרה, מאוד דומה למה שאספר, ואף פעם מה שמספר זה אותנטי. יש לי גם הקלטה עוד לפני שהפרסום הזה יצא בעיתונות. הסיפור היה שלפני כמה שנים, כ4 שנים, הופיע אליי כשכבר חשבתי בכל אופן, ביקשתי לשב על המנוחה ועל הנחלה בזיכרון יעקב. מודיעים לי שאיזה חוקר משטרתי בכיר מחפש אותי. לא התלהבתי במיוחד לפגישה הזו, למרות שאני לא הייתי ייחודי כל כך שיחפשו אותי, אבל בכל אופן, אתם יודעים שיש לנו רטיות, אבל החלון שלי מסורג ולאן לברוח לא היה, אז אני צריך לקבל אותו. הוא נכנס ככה באווירה די תוקפנית ואומר לי, אתה יחיל יעקובסון? מודה באשמה. מה אני יכול להגיד שאני לא? מודה באשמה, אני יחיל יעקובסון. הוא אומר לי, כבר שנים אני מחפש אותך. אני מתחיל מהר לחשוב מה אני אגיד להגנתי, מה עשיתי, מה פשעתי, מה עבלתי, מה בדיוק הוא רוצה ממני. הייתי די במתח, אני עכשיו מתלוצץ, אבל זה, הוא ככה די תוקפני וזה שנים אני מחפש אותך, אומר לי, אתה מאשדוד, נכון? חשבתי שזה כאן בטח, אמרתי, לא, אני מירושלים. הוא אומר לי, לא היית באשדוד? לא, הייתי באשדוד, אני לא יכול לשקר, קורא, אני מירושלים. אתה לימדת באשדוד בתיכון? אמרתי לו, כן. נו, ואתה לא זוכר? גנבתי, לא יודע מה, שברתי משהו, מה? אמר לי, אני למדתי אצלך, אתה לא זוכר אותי? לא זכרתי אותו, באמת לא יכולתי לזכור אותו, גם ככה יש לי זיכרון חלש לשמות וזה, אבל לא. אמר לי, טוב, אתה מבין, אתה לא יכול לזכור. אתה יודע שאני שנים מחפש אחריך? מה עשיתי? לא. הוא אומר לי, אתה הפכת את העולם שלי. הוא היה שייך, באותה תקופה שעבדתי באשדוד, היו חבורות רחוב באשדוד. מה שנראה, אני מניח שהציבור מכיר את המושג. הוא שייך לחבורת רחוב שהתייאשו מלטפל בהם. וגם היום כולם התקדמו ועשו חיל ותופסים מקום מאוד מרכזי בעולם הפשע בנמל שם, רובע סן סימון, למי שמכיר את האזורי העבריינות באזור. והוא אומר, אתה זוכר אתה לימדת אותנו משהו אבות, נכון? כבר תודעה יהודית התפתחה, הוא זוכר את המילה אבות, לימדתי את המשניות אבות. הוא אומר לי, אני רוצה לספר לך משהו. מאז הוא אומר, תראה, מוציא ככה, יש לו כזה מין בגד עליון כזה, הוא מוציא שם ספר תהילים בגודל כזה, הוא אומר לי, את זה אני מחזיק מאז בכיס, ותראה מה יש בפנים. הוא פותח את הספר, בפנים מקופל הדף של כל המעלות שכתבו עליו החברים שלו. זה הפך לי את החיים. אינני חושב שצריך לנסוע לאשדוד, אינני חושב שצריך ללמד יהדות בבית ספר חילוני בשביל לעשות את זה. אפשר וכדאי להתחיל את זה היום בלילה, או מחר בבוקר בבית, בהצלחה. סליחה, עכשיו יש לי שאלה קצרה. השלטת משמעת בגיל הרך ואילך. הבעיה של משמעת בגיל הרך היא פשוט ללמד את הילד עברית. זאת אומרת, כשאבא ואמא, אני אעשה את זה בקצרה, אומרים לא, הם מתכוונים לא. וכשהם אומרים כן, הם מתכוונים כן. בעיות המשמעת נובעות מחוסר הבנה של העברית הפשוטה. פשוט כך. כלומר, הילד, ברגע שהוא מתחיל לנוע, לזחול, לנוע בבית חופשי, אחרי שיוצאנו אותו מהכלוב, איך קוראים לזה, מהלול, הוא מתחיל לזחול בבית, הוא נכנס
למערכת שלו, למנגנוני החיסון הפנימיים שלו, היה צריך לצאת מתוסכל תוך חודשיים. הוא מתקרב לפעלולון, משמיע רעשים נוראים, וכולם צוחקים ומבסוטים. הוא מנדנד איזושהי עגלה וכולם צוחקים. הוא מתקרב לפח השפעה, לא, איך תקרב את זה? הוא מתקרב לאקונומיקה שלו שמנו למעלה, שומו שמיים, לפעמים גם להציץ. הוא משחק עם כזה דובי גדול צעצוע, כולם צוחקים. הוא רוצה לאכול איזה נמלה כזו קטנה, צורכים. מה הוא צריך לצאת מכל זה? זה סתם פילי הבריאה, איך יוצאים אנשים נורמליים אחרי שגדלו בבית? סתם זה צריך חיזוק באמונה. כשאנחנו צועקים עליו לא, חוץ מהמנגינה, הוא לא מבין כלום. אם כל פעם שהוא מגיע לפח האשפה צועקים לא, ובסוף הוא באמת, רואים שאחרי חצי שנה שצעקו הוא באמת לא ניגש לפח האשפה, זכינו לחנך אותו להפנים את הערך של לא לגשת לפח האשפה. אבל אם במקום לצעוק ובמקום לצרוח אנחנו אומרים לו לא, ולוקחים אותו ביד מהמקום ששם לא רצינו, אז במקום לתפוס שיש לנו בעיה מסוימת עם הפח אשפה והעציץ והנמלה, קשה לו מאוד לתפוס את המכנה המשותף, קשה לו מאוד, מאוד מאוד. אנחנו פשוט מרגילים אותו שלא, הצליל הזה בעברית פירושו, אתה מתרחק מהמקום שבה היית. ואז הוא לומד לשמוע לנו. למעשה, סגנון ההתנהגות שלנו מילדים עד גיל 4-5 הוא שאנחנו בכלל לא מחנכים אותם לשמוע בקולנו. רק להפנים את הערכים של לאן לגשת, לאן לא לגשת, מה כן לעשות, מה לא, והם לא מסוגלים. משמעת נבנית על קודם כל עברית. הבסיס של המשמעת איננו עונשים בשום גיל. עונשים זה, אמרתי, פעולות חריג. אני בעד עונשים, אמרתי כבר שאני לא מודרני ואני מצטער לאכזב, אבל בבית נורמלי זה התנהגות די חריגה, חד פעמית, להתנהגות חריגה. זה לא נורמה. זה לא נורמה. ואם זה נורמה זה לא נשמעת. כל אמא יודעת שהיא צורחת, חוץ מאשר לעלות את האוקטבות, היא לא יכולה לעשות שום דבר. אם היא מתחילה עם מכות פעם בשבוע, 3 פעמים ביום, אז היא צריכה להרבות את העוצמה שלהם. עד שזה כבר לא עוזר, מביאים את האבא לעזרה, כשהוא גם אין לו כוח מביאים יועץ פסיכולוגי, ובסוף הילד לא מחונך. עונשים לא בונים משמעת. זה שגיאה מאוד חמורה. משמעת בנויה רק על עקביות. פשוט עקביות. זה משמעת שווה עקביות. הרש"ר הירש נתן לנו פעם את כלל הזהב הגדול ביותר בתורת החינוך. הזכרתי את זה כאן. אמור מינימום שבמינימום של לא, ועל כל לא שאמרת תעמוד איתן כצור חלמיש. וזה האמת. קודם כל, בגלל חוסר ביטחון שלנו כהורים, אנחנו נוהגים לצעוק הרבה לא. כל מה שאפשר להרשות לילד חייבים להרשות לו, לא בשביל להיות מתירנים. בשביל לאפשר לו לעמוד בדרישות ולאפשר לנו לעמוד בדרישה, לעמוד על מה שדרשנו. פשוט להיות עקביים. אנחנו נגיד, אל תעשה את זה ואל תעשה את זה, אל תקפוץ שם, אל תקפוץ שם. כל מה שאפשר תנו לו. זה בסך הכל פותר את התסביכים שלנו. אנחנו לפעמים קצת חרדים, מתוחים. יש לאדם אשליה שכשהוא פועל, הוא שולט במצב. זו אשליה. זה לא עוזר מאומה, אבל זה אשליה טבעית. אל תקפוץ שם. כשאמא חרדה לבן שלה, היא יכולה להגיד פרק תהילים, היא צריכה לזכור ששומר פתאים מהשם, צריך קצת ביטחון. אם אין לה עכשיו את הכוח לזה, אז אל תקפוץ שם, אל תתקרב, אל תלך, לא, כן, ואחר כך הוא מתחיל, אי אפשר לעמוד בזה, הוא גם לא יכול לעמוד בזה, אנחנו לא יכולים לעמוד בזה. אמא, אני רוצה ללכת, לא, אבל, טוב, קודם כל לא, אחרי זה, לא. זה הסגנון הנורמלי, לא, המילה לא צריכה לצאת קצת מהלקסיקון. באופן טבעי, כן, למה לא? למה לא? כן. כשיש נימוק חזק להגיד לו, זה קודם כל כלל ראשון. כמה שפחות לא, ועל הלא שאומרים לעמוד בתוקף. סיפרתי כבר, נדמה לי כבר בהזדמנות הזו. היה לי חבר שאשתו הייתה אמורה ללדת לידה ראשונה, ברוך השם, ובאמצע הלילה העירה אותה, והיא אמרה שהיא לא יודעת, היא חושבת שהגיע הזמן לנסוע בבית החולים, והוא לא יודע מה לעשות, בסוף הוא, טוב, אני הרכבתי את המשקפיים, בסדר. הוא מספר לי את זה, אני לא סיפרתי את זה. זה מאוד אופייני, הוא לא יודע מה לעשות, הוא מבולבל, הוא כבר התארגן, הוא כבר עשה משהו. כשאנחנו פועלים, אז אנחנו מוכנים. אז אנחנו שולטים במצב, עכשיו כבר לא יכול לקרוא שום דבר חס ושלום פתאומי. זה מה שאנחנו עושים גם עם הילדים. זה בדיוק מה שאנחנו עושים. ובכן, איך בונים משמעת? פשוט מאות פעמים, דעו לכם. להגיד לילד לא ולקחת אותו, להרחיק אותו. לא להתפעל אם הוא צורח, הוא לא יצרח בדרך כלל, זה יתחיל מההתחלה. לא להתפעל אם הוא כועס, להגיד לו לא ולהרחיק אותו. לא ולהרחיק אותו. לא ולהרחיק אותו. רק סליחה. כן, גם בגיל 3 או 4. עכשיו, זה נדמה מאוד קשה. כמה פעמים אפשר?
אני מצהיר בביטחון מלא שאתם צועקות וצורכות לא פחות פעמים, אלא שכל צרחה נותנת פורקן מסוים לתסכול, נדמה כאילו נגמרה הפרשה, ומחר זו צרחה חדשה. השיטה הזו יותר מהירה ויותר יעילה משיטת הצרכניה, הרבה יותר. היא פשוט לא נותנת לכם את האשליה. אם תעבדו כך, גם תגידו פחות לא וגם יהיה. זה בעצם יסוד המשמעת. אין צורך להפעיל כוח, אין צורך להפעיל אלימות. אני לא מתכוון עכשיו בקונוטציה השלילית של הביטוי הזה. בכלל בגיל הרך, כך נבנית משמעת. עקביות. תחליטי 3 דברים שאת אוסרת עליו, 2 דברים. תחליטי מינימום. אני לא מדבר ככה. בעיות טכניות שהוא מתקרב, כמו שאמרתי, למקומות שאסור, תגידי לו לא ותקחי אותו. זה שתצריכי עליו לא יעזור. אם הוא ילד בריא בנפשו, רק תסתלקי מהשטח וילך לבדוק מה יש שם שהיא כל כך מתרגשת. אז בכלל לא כדאי לעבוד ככה. יש כאלה שרוצים לצרוח בגלל שאני אקח אותו ביד, אבל מה יקרה כשאני לא רואה? אם לא תצריכי, יש יותר סיכוי שהוא לא חושב שיש שם מי יודע מה. פשוט אמרת, לא צריך לשמוע. עקביות. את לא מרשה משהו, תעמדי על זה. את מרשה, תרשי. לא שכשהשוויגר בא, אז צריך, אסור לגעת בארון שמה מי יודע מה יתהפך, או אסור לעלות על הספה, וכשיש מצב רוח טוב, הוא יכול לקפוץ על הראש ולדפוק ולשבור סירים. בנושאים האלה צריכים עקביות. זה סוד המשמעת, עקביות. לילה טוב. כל הזכויות שמורות למפעלי חזה נעמי. שלום. כל הלשון מפיצה תקליטורים, ובהם שיעורים במבחר נושאים, במחיר 2 שקל לתקליטור, מכיל 40 שעות שיעור, כמו כן תקליטורי DVD המכילים כ-330 שעות שיעור. ניתן להזמין תקליטורים או תקליטורי DVD במשרדי כל הלשון 02-581-6622 או בכתובת דואר אלקטרוני cd@kolhl.com. אם ברצונכם לפתוח תחנה להתנת נגנים או להפצת תקליטורים, תוכלו ליצור קשר עם משרדי כל הלשון. ניתן לקבל בדואר אלקטרוני או בפקס את רשימת השיעורים הקיימת בכל הלשון. לקבלה בפקס, הקישו 03-617-1111, הקישו 0 עם הכניסה למערכת, ולאחר מכן 5 ופעלו לפי ההוראות. לקבלה בדואר אלקטרוני, שלחו הודעה l@kolhl.com. שיעורי כל הלשון נמסרים על ידי הרבנים במאמץ וביגיעה. אם ברצונכם לסייע לרבנים מגידי השיעורים או למוסדות התורה בהם הם מלמדים, תוכלו להעביר כסף ישירות לרבנים על פי בחירתכם.